איזה לחץ, זה היום. היום מגיעות התשובות, התקבלת, לא התקבלת. את טובה מספיק? כי ברור שאם לא התקבלת, כנראה שאת לא טובה מספיק, נכון? ואם לא התקבלת לאולפנה שאת רוצה, 1,000 בנות ניסו להיבחן לאולפנה, אז הן בוחרות רק 60. האם את בנבחרת של ה-60 או לא בנבחרת של ה-60? האם את מספיק טובה, לא טובה? וזאת כן התקבלה וזאת לא התקבלה, והיא החברה הכי טובה שלי כן ואני לא, וברור שאנחנו הולכות ביחד, אז מה לא נלך? ומה ההורים מתאכזבים, ואיזה באסה, והציפיות, והאכזבות. וכמובן, אני מספיק טובה, לא טובה, ראויה, לא ראויה, אהובה, לא אהובה. ואותו דבר על הבנים, הישיבות, תחושה מאוד מבלבלת, ואז מי נשאר, מי לא נשאר, מה יהיה, ותחושה שזה הולך להכתיב ולשנות את כל החיים שלי, והחברות שיהיו לי ולא יהיו לי, ומה זה אומר עליי, ואני חכמה ואני טובה, ותחושות לא פשוטות בכלל. ולפני כמה שנים, כשהבן שלי, הבכור, בעצם הלך להיבחן לישיבות, וחיכינו ליום הגורלי, לשעה הגורלית, למייל הגורלי, שיגיד לאן הוא יתקבל ואיך יראו שארית חייו, כתבתי לו הודעה לפני זה, ואמרתי לו שאנחנו אנשים מאמינים. וברור שהכי כיף זה לקבל כן. בואו נגיד את האמת, כיף להתקבל, כיף שאת יכולה לבחור בין כן לכן לכן, כיף שאומרים לך, את מעולה, התקבלת את זה וזה. ברור, אנחנו לא לשנייה אחת מתעלמים מהעובדה, ברור שכן. וגם אנחנו יודעים שטכנית אי אפשר לקבל את כולם, מה לעשות, האולפנות קטנות, יש מלא בנות, זה לא כי את פחות טובה, זה באמת שיקולים שאנחנו קצת קשה לנו להיכנס אליהם. אבל זה קשה לקבל את התשובה לא. בסוף אומרים לך, אתה לא, את לא, זה לא המקום שלך. ואנחנו אנשים מאמינים. ולכן אני אומרת, נכון, האולפנה הזאת אמרה לך לא עכשיו. ואז החוויה התחייה, אבל אני מסתכלת על זה בראייה קצת אחרת. בתור מי שלא התקבלה לאולפנה שהיא נורא רצתה, וכל החברות שלי התקבלו, הלכנו 15 בנות להיבחן לאולפנה, 14 התקבלו, אני לא. והייתה תחושה שאני נדפקתי, אני הלא טובה, כמובן. ואני התקבלתי לאולפנה אחרת, שהייתה נס של החיים שלי, והצילה אותי, והייתה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. גם מבחינת חברות, גם מבחינת מגמת תיאטרון, גם מבחינת החיים, גם מבחינת זה שסוף סוף זה ניתק אותי מהקבוצה שאיתה גדלתי, שלא היה לי טוב איתה, ובסוף לא הלכתי איתם, וזה פתח לי עולמות של חברויות ודברים אחרים. והיה לי נורא קשה לקבל את זה, נורא בהתנגדות. וממש ישבתי, ואני זוכרת שכתבתי לבן שלי הודעה, שבעולם של הקדוש ברוך הוא, גם שאומרים לך לא, זה בעצם הקדוש ברוך הוא אומר לך כן. זה פשוט כן שאני לא מבינה אותו כרגע, כי אני לא יודעת למה האולפנה הזאת לא. כי הקדוש ברוך הוא יודע שמשהו אחר מתאים לי. אבל אני לא תמיד מקשיבה למה שקדוש ברוך הוא אומר, כי אני לא תמיד מבינה. כי לפעמים אנחנו לא מצליחים להבין מה השם רוצה מאיתנו, ולמה נולדנו למשפחה מסוימת וגדלנו ביישוב מסוים ומקום אחר, והכל משתנה כל הזמן. וזה מה שהשם החליט לנו. וזה בעצם הבנה אמונית המאוד עמוקה, שכל תשובה היא כן. היא כן, את רצויה בעולם של הקדוש ברוך הוא. היא כן, אני אוהב אותך. היא כן, אני לא מוותר עלייך. היא כן, אני רוצה שתגיעי למקום שהכי טוב לך. ואם כרגע שמעת מהם לא, זה הכן שלי. ואני רוצה לאחל לכן, בנות יקרות, ביום הלא פשוט הזה, שתצליחו לשמוע בתוך הלא שקיבלתן, או הכן שקיבלתם, את הכן של השם, שאומר לכם, אני עוזר לכם, אני פה, אני לא מוותר עליכם. אין דבר כזה שלא יהיה לך מקום, והמקום שיהיה לך הוא יהיה הכי טוב. וגם יותר מזה אני אגיד, לפעמים מגיעים למקום אחד ועוברים. יש לי בן אחד שהחליף פעמיים ישיבה. הגיע בחמישית, באמצע חמישתי הקורונה, לא התאים לו, החליף ישיבה, סיים במקום אחר. יש לי ילד שכבר נשר לפני גיל 12, הכל טוב, כן? לא להיבהל. לעולם, הקדוש ברוך הוא יש מסלולים שונים. אתה יש לך בראש דמיון מסוים, למקום מסוים, לדבר אחד שאתה יכול להגיע, והקדוש ברוך הוא יכול לתכנן לך דברים אחרים נפלאים. מתי תצליחי ליהנות מזה, להפיק מזה את הכי טוב כשהשם נותן לך, שתפסיקי לאחוז בדמיון ובתפיסה של מה הכי טוב ואיפה הכי נכון ומי החברות הכי נכון, ותגידי, הקדוש ברוך הוא, אני סומכת עליך, אני מאמינה עליך. זמן לקחת סידור ולהתפלל, אפילו בלי סידור, להתבודד, לדבר עם השם, להגיד לו, אני שומעת את הכן שלך, אני רוצה להגיד לך תודה, ואני מאחלת לכם שהיום הזה יעבור בשמחה, בנחת ובאהבה לחברות שלכם ולעצמכם, ולשמוע את הכן של השם נותן לכם בעולם שהתקבלתם בעולם הזה, ובעולם הזה יש מלא משימות לעשות, בכל האולפנות ובכל המקומות. והמון בהצלחה.